ראשון, אתם רואים? מעכשיו זה רשמי. יורם לזר הוא הרץ המהיר ביותר בכיתה. זה הפרס שקיבלת, עיגול מפלסטיק. מה עיגול מפלסטיק? אתה מפלסטיק, זה מדליה. תביא רגע לראות. בשביל מה? בשביל שתאבד לי אותה? אפשר לחשוב. אתה יודע כמה מדליות היו לי בחנטוזה? לא רק מדליות, גם גביעים. מקיר לקיר. כן, ובאיזה תחרויות זכית בהם? באיזה לא. קפיצה הצידה, ריצה אחורה, זכייה בתוך שלולית, והטלת ביצה. אתה בטוח שרק הטלת ביצה או שגם דגרת עליה או משהו? טוב, תקשיבו. מדליה תהיה תלויה פה. אף אחד. אף אחד. אף אחד לא נוגע בה. סבבה? אורנה, יורה, מה עם השיעורים שלכם? יאללה. המדליה הזאת. אל תיגע בזה, קופיקו. מי שטוב לא ושמח, מי שטוב לא ושמח, מי שטוב לא ושמח, קפימך. קופיקו, אתה ראית את הפומפייה, אני רוצה להכין לביבות תפוחי אדמה. יש, איך אני אוהב לביבות תפוחי אדמה. אז איפה שמת אותה? אני שמתי אותה כאן, ואז שהסתובבתי, זה כבר לא היה. אתה לקחת את זה? מה לי ולפומפייה? אבל יש לך מזל שיושב פה ראש מחלקת אבדות בארץ ובעולם, שפתר את התעלומות הכי גדולות בחונטוזה. כן, כמו למשל? כמו למשל... לאשת ראש ממשלת חונטוזה הלכה פעם לאיבוד מחט מזהב, אז קראו לי ואני מצאתי את המחט. כן? איפה היא הייתה? ברמה של שחת. אתה בכלל יודע מה זה הרמה של שחת? לא, אבל שמעתי את אורנה אומרת את זה. בסדר. הרמה של שחת זה הרמה של חציר. אני מחפש פומפייה. תעשה לי זכר מה קרה. מתי? היום, בבוקר. אני הנחתי אותה כאן. הלכתי לרגע, באתי לכאן, חזרתי לפה, וזה כבר לא היה. מה? הכל ברור. בזמן שהלכת, מישהו בא ולקחת פופיה. או, מה אתה אומר? אתה ממש שרלוק קופיקו הולמס. תגידי לי, ראית הפומפייה שלי? ראית את הצמיד שלי? איפה אני אשים את הצמיד? על האב? כן, דווקא יש הרבה מקום. איפה אני אשים את הפומפייה שלך? על הצוואר? מי החכם שמנסה לעבוד עליי? שלום, כי אתה לקחת את הטלפון הנייד שלי. תגידי לי, לי יש זמן לטלפון אם אני במרדף אין סופי אחרי פומפייה? איזה פומפייה? אמא, נוגה לקחה לי את הצמיד שקניתי ליום הולדת. נוגה. אבל אני לא נגעתי בצמיד. אוקיי, איפה המדליה שלי? אני אמרתי לכם לא לגעת בה, עזרתי אתכם, תליתי אותה על הקיר במרפסת ועכשיו היא נעלמה. טוב, זה כבר מתחיל להיות מאוד מוזר. מאוד. מנו, די, תפסיקו להסתכל עליי, זה לא אני. כן, ראיתי טוב מאוד איך אתה מסתכל בקינה במדליה שלי. זה לא אני. קופיקו, תקשיב לי ותקשיב לי טוב. בטלפון שלי יש כמה מספרים מאוד מאוד חשובים. מה, אני קוב לעזאזל? אתה מתכוון סעיר לעזאזל. אתה יודע שזה מאוד מוזר שדברים נעלמים ככה פתאום. אבל זה לא אני. אבל אני חושב שאני יודע מי זה. משהו נעלם, ישר קופיקו. טוב שיש את מי להאשים. זו אפליה אנטי-קופית. איפה אגודה? תנו לקופים לחיות. חכה, חכה, אני מגיע. חכה, או... אוי, אני לא בכושר. תקשיב לי טוב, יחולדה מעופפת שכמוך. בגללך כולם מאשימים אותי. אוף, אוף. אבל אם אתה לא מחזיר להם את כל מה שלקחת, אני אודיע לעירייה והם יבואו לגרש אותך. זה מה שאתה רוצה? אז אתה לא רוצה, אה? חכה, חכה. חכה. כן, כן, כן. תגיד מה שאתה רוצה על אמא שלי. בושה לעופות אתה. אברום. אברום, שלומקה שלח אותי לבקש ממך פומפייה. יש לך פומפייה? כן. ויש לך מזל ששושנה לא בבית.
חדש על הכובע, מה זה משהו חדש? זה לא כובע, זה טיפול שאני עושה לקרחת. למה? הקרחת שלך חולה? אני רוצה שיער כמו שהיה לי פעם, אני לא רוצה יותר קרחת. אתה יודע כמה זה קשה להיות צעיר? אתה יודע כמה זמן לוקח להתקלח? עד שאני מסיים לחפוף את הראש, אני צריך להתחיל לסבן את כל הגוף. חוץ מזה, בשביל מה אתה צריך שיער? מה קרה? מה קרה? קרה שיש לנו היום מפגש עם החבר'ה מהצופים. הם עדיין זוכים אותי עם שיער אפרו. אתה מאמין, קופיקו, שפעם היה לי שיער אפרו? ים של שיער, ג'ונגל! אז מישל, הספה, הוא הביא לי משחה כזו ששמים, ואז היא מצמיחה לי את השיער בחזרה. נו, וזה עובד? לא יודע, מה אתה אומר? רואים? כמה שערות היו לך קודם? היו לי 7 שערות, אוי, איך שאני מטפח אותם. כל בוקר אני עושה להם חפיפה. נותן להם את הקרמים הכי יקרים שיש. הנה, אני גם קורא להם בשמות. פה בצד, זאת אילנה. משמאלה, זאת כוכבה. למטה יותר, זאת נחמה. ובצד, בצד, בצד, הקטנה, זאת ליאורה השובבה. אברום. ליאורה כנראה הלכה לעולמה, השם יקום דמה. מה? נראה לי שהמשחה הזאת של מישל היא לא מצמיחה שערות, היא הורגת אותם. נשארו לך עכשיו רק 1, 2, 3, 4, 5, 6 שערות. למה? למה הלכת ליאורה? אני לא הולך יותר למפגש. טוב, אברום, אני אלך להביא לשלום קטע פופיה, וכשאני אחזור, נראה, יש מצב שאני אוכל לעזור לך. טוב? טוב. למה הלכת לי, אורה? אורה, לא! אתה בטח שערה מאוד מיוחדת לי, אורה. שלום קטע! למה אתה מרביץ לה תפוחי אדמה? אני מנסה לרסק אותם בשביל הלביבות. לא צריך. יש! מה? נשיקה. יש! תשתדל לא לאבד גם אותה. שושנה לא מרשה להשיל כלים. בסדר, אל תדאג, אני לא מתכוון לזוז מזה לשנייה. כל הכבוד, קופיקו. כן, טוב, אני הולך לחדר של אורנה קצת. בסדר גמור, איזה כיף, איזה כיף. קופיקו, זה הפעם האחרונה שאני שואל. איפה המדליה שלי? אמרתי לכם, זה לא אני. אבל אם אתם רוצים רמז, הדברים שלכם פרסו כנפיים ועפו למעלה. תחזיר את זה, קופיקו, מה לקחת? שום דבר! אני לא מאמין, קוף עושה לי תספורת. מה אתה אומר על שביל בצד נגיד? נסדר לך 3 שערות לצד אחד ו3 שערות לצד שני. כן, אתה יודע מה? שביל בצד זה לא באופנה, אני מציע שנלך על פזור. כן, משהו שובבי, צעיר, פרוע כזה. כן, כן, קופיקו פרוע, אבל לא פרוע מדי. שושנה לא אוהבת שאני פרוע מדי. קופיקו, די, אתה עושה לי סחרחורת. אוי, אברום, יש לי בשורה לא קלה, אבל נשארו לך רק 5 שערות. הבוקר עוד הייתה חיה. הסתלסלה בעלי זוג. שלא תדע אוצר. רצחת לי את השערה כוכבה. אוי, אברום, החיים נמשכים. אנחנו עוברים לתוכנית ב'. דבש! דבש? אתה רוצה לאכול עכשיו? Thank you.
לך עיניים. מה זה? היי, למה בלונדיני? השיער שלי היה שחור. אתה אוהב את זה, מה? מה זה? מה זה? האמת שזה... זה יפה, קופיקו. אני יודע. האמת ש... שבפנים, בתוך תוכי, תמיד הרגשתי קצת... קצת בלונדיני. נו, זה ברור לי. אתה גדול, קופיקו. אתה גדול. די, די. איך החבר'ה במפגש התרגשו כשאני אבוא עם בלונדיני. אל תשכח לספר לחבר'ה. תגיד, אתה רוצה אולי קוקו? עושים פה, מחכים לך. למה בדיוק אתה התכוונת כשאמרת הצמיחו כנפיים ועפו למעלה? בדיוק לזה. כן, איפה זה בדיוק למעלה? אנחנו נחפשנו בכל מקום. אני יודע. אתה הסתרת את הדברים למעלה על הגג. זה לא אני. זה העורב. עורב שמורב, באמת, בואו. בגג. באמת, נו, אני אומר לכם. מה אתם רוצים לעשות בגג? לא מבין מה יש לכם לחפש בו. מצאתם משהו? טוב, תחפשו מאחורי הדודי שמש, מעל האנטנות, קדימה. חבל, זה לא פה. אתם לא תמצאו כאן כלום. נו, באמת. תחזיר לנו מיד את כל הדברים שלקחת, אחרת אתה מקורקע לתמיד. אין טיולים, אין בילויים, הבנת? בדיוק, אין טלוויזיה וגם אין מחשב. טוב, סיימתם? לא, אתה תחזיר לי את הטלפון שלי, כי יש לי מיליון שיחות לעשות, וכל המספרים בתוך הטלפון. ותחזיר גם את המדליה. שלומקה, תן לי רגע את הטלפון שלך. בשביל מה? שתעלים לי גם אותו? שתי פומפיות לקחת לי, לא אחת, שתיים. אתם רוצים את הדברים שלכם או לא? טוב, תן לו. כך. למי אתה מצלצל? לתמר. נו באמת, אני ניסיתי את זה כבר 20 פעם, הטלפון לא בבית. שקט. מה זה? איפה זה בא? מה זה? יכול שאני שומע את הצלצול... מגיע מהעץ? בואו! חכו פה! רגע, שנייה! מזל שהוא לא פה, בטח יצא לעוד מסע גנבות. רגע. הנה המדליה שלך, יורם. יורם, מדליה שלי. אני לא מאמינה. עורב, בנב? לעורבים באמת יש תכונה כזאת. בבקשה, הנה הטלפון של תמר, וגם הפומפיות, והמדליה, הכל פה. רוצים אותם בחזרה? בטח. כן, שבי. קדימה. אז תבקשו יפה סליחה. מאה. או שאני משאיר הכל פה. נו, כולם ביחד. שלוש, ארבע... סליחה, קופיקו. קחו, מי רוצה מדליה? קדימה, טלפון על הסכין. לא טוב, לא כסף. פומפיה אחת, ושימו לב, שימו לב. פומפיה שנייה. קופיקו! עברו! קופיקו! מה אתה אומר על התסרוקת? יפה, אה? מדהים, עברו, משהו משהו, כמו מרלין מונרו בצעירותה ממש. שלומקה! עברו! שלומקה, יפה, אה? אתה נראה בסדר, אבל מה עם התרנגולת? נשארו לנוצות? שושנה, יש פה... מה זה? מה זה? שושנה! מה זה הדבורים האלה?